הילדים הבוגרים של החטיבה הצעירה ממשיכים, שאיתם אני הייתי ומחליטתי ולימדתי ולמדתי במשך שנתיים. אתם אומנם עוד לא מסיימים, ובקיץ אתם תמשיכו לבוא יום יום לדעת, אבל זה מצוג של סגירת שנה. אתם ממשיכים יחד עם נר עליי ורחל ואילנית ריכטר ושלומית, תמשיכו ליהנות, ללמוד, לשחק, לשיר, לעשות דברים נוספים. אז נסכם בכמה מילים את השנה שחלפה ונזכר במה שהיה. אז לפני שאנחנו נגיד תודה וחופשה מענה, אנחנו נמצא את המילים שיתארו בקצרה את מה שעשינו השנה. ולמדנו די הרבה דברים. למדנו להביע רגשות ולהתמודד עם קשיים ועם פרדות ועם דאגות וחששות. לשחק ביחד ולעיתים לבד, למדנו לשמור על הגוף, למדנו המון שירים, ריקודים ומנגינות, למדנו לסלוח, לוותר, לחכות בסבלנות בתור, לשחק בארגז החול, בארגז החלומות, למדנו ליהנות מהבוץ ומטיפת המים, ואת כל אלה אנחנו עדיין מיישמים. למדנו עוד דבר או שניים, קצת על החדים, קצת על מנהגים, על צלילים, על אותיות, על מספרים, על חיות, על אגדות, על משלים. עסקנו ביצירה, בגואש ובדירים, שיחקנו עם המורות, בנינו בקרוביות, שיחקנו עם חיות, מכוניות והרכבות, עשינו פעילות עם קלאודיה היקרה, ולה אנחנו אומרים תודה. וזהו, היו בגננו גם קצת מריבות, צעקות, בכי, לקיחת חפצים, אבל בסופו של יום יצאנו בגולים ומרוצים. אז רצינו להגיד תודה על שנה כל כך נעימה, מתוקה, מלאה בטוב, ולמידה ועשייה וחוויות בחוק ובאהבה. אז המון המון תודה. אני רוצה להגיד גם כמה תודות אישיות. מכל הלב ובאהבה גדולה לכם נאמרות. אז ראשונים ראשונים לכם ילדים מקסימים שהייתם בינכם כאלה מדהימים. כל אחד מכם עם האופי שלו, הצחוק, האהבה, החינוך, החוכמה ומה לא. מקסימים. ולכם ההורים, תודה על שנה ושנתיים נפלאות של פתיחה וחיזוקים ושיתוף פעולה. תודה על האמונה שלכם בנו שאפשרה לנו לעשות את העבודה. תודה על האוצרות שהפקדתם בידינו, שמהם למדנו ואיתם צעדנו ולהם הקשבנו ובהם התאהבנו. ומרים, תודה רבה ממי. על שנה נפלאה עם הרבה הרבה חום, אהבה ולמידה. תודה על ההשקעה הגדולה, על העבודה ושיתוף פעולה. ונתראה בחופש ונקווה שתבוא בשנה הבאה. על העבודה שלה איתנו בצהרון וכממלאת מקום, על השקט, על הנעימות, על הפשוטות. תודה על הנכונות, על החום ועל האהבה ועל שהכל נקי ומצוחצח, גם לזה אנחנו מודות לך תודה. ורחלי, נתוקה, תודה לך יקירה. עוד שנה מקסימה, שנה נוספת של שיתוף פעולה, שנה קדושה בעבודה לא קלה, וכל בוקר מוקדם מגיעה לגן עם הרבה אהבה. תודה על השיחות, על ההתייעצויות, על האוזן הקשבת, על החיוכים, על הצחוקים, על הראייה מזווית אחרת, ומלחמה אוהבת ומסורה, אהבה וכל גאה, מעשירה, ואני שמחה שאתה Yeah.
אומר No.
לא לחבר, יש לנו צהרון לאור יותר, אמן במירון, כולל לא לחבר, יש לנו צהרון לאור יותר. מסופו של זה אתם מרבים במירון, אם תרצו לשים לו גמר במירון, אם תרצו לשים לו גמר במירון, Yeah.
Yeah.
מטאורים, כל כך הרבה מטאורים. כדור הארץ?
חלליות בידיים למעלה. כוכבים. אז כל החלליות אחרי שהם ביקרו בחלל, אנחנו מתכוננים לנחיתה. שלוש, ארבע, בואו נראה אם זה נצליח. באחת השנייה יש לי לום. מה יש לי יחד? מה יש לי יחד? יחד יש לי יחד. שלום! באחת השנייה יש לי גס. מה יש לי יחד? מה יש לי יחד? יחד יש לי יחד. וכמובן שסיפורי תורה הזאת הייתה חוויה מרתקת. הגענו עד למגילת רות ומתן תורה, ופשוט השיתוף פעולה שלהם היה מעורר השראה. ובהזדמנות הזאת, למה אתה עושה לי ככה? אז בהזדמנות הזאת אני רוצה להגיד לכם תודה על ההזדמנות שלכם להיות עם הילדים שלכם. תודה לצוות הנפלא שאין דברים כאלה, ואני עובדת בהרבה גנים. ועל האווירה, וגבי, ורחל, ושלומי, ונרלי שלו פה. בית חם, זה פה. Oh, dear, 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 dear
תזכור. בואי נעשה.